האם תנאי פרישה יכולים להשתנות אם אנחנו עוברים למגורי קבע מחוץ לישראל? צריך לעשות הצהרה כל כמה? כל חצי שנה או שנה? זוכר עידן? הצהרת הון. מה, תושב תראה, חוזר? בגדול אפשר לקבל קצבה גם אם גרים מחוץ לישראל, אבל צריך לעשות כל הזמן הצהרה על זה שאתם חיים. זה, כן. כן, שלא ישלמו סתם, אבל אפשר, כן. אין בעיה. כן, הצהרת, כן, על זה שהם לא, שהם בחיים, שהם איתנו, כאילו, כן. איזה שם, שכחתי מה השם של זה, אבל כן, כן. זה הצהרה כזה. עושים את זה באמצעות חתימת שגריר או משהו כזה. צריך ללכת לשגרירות כל כמה חוץ זמן. מזה גם, לעניין תנאי פרישה, יכול להיות שיש גם איזה משהו שצריך לבדוק אותו לעניין, קודם כל לעניין ביטוח לאומי, יכול להיות שיש איזה שינוי, צריך להסתכל מה קורה לאנשים שעושים רילוקיישן, ובטוח אבטלה, בטוח שאין מה לדבר פה בכלל אם אתה נמצא בחו"ל. אז כן, אז יש שינויים, צריך קיצר להיכנס לזה יותר לעומק, להגיד לך בדיוק מה השינויים. אבל יש, נכון, דקל, יש איזה משהו שצריך לדווח, שעדיין הם חיים כדי לא להמשיך לשלם סתם קצבה כל כן, איזה מספר חודשים. כן, נכון, כי כבר אין את הדיווח השוטף מרשם אם האוכלוסין. אתה לא מראה סימן משרד חיים הפנים. תוך כל שנה, נכון, עוצרים. בגדול בחברות הביטוח, בבתי השקעות, הם מקבלים במסגרת ממשק חודשי, הם מקבלים בעצם עדכון ממשרד הפנים, מי מהעמיתים שלהם ומי מהפורשים שלהם הלך לעולמם, ואז בעצם הם חייבים לפי חוק לנסות לכמה שיותר מהר ליצור קשר עם היורשים סלש מוטבים, תלוי באיזה מוצרים, ומנסים באמת בכל דרך אפשרית לנסות לאתר אותם, אם זה טלפונים, מכתבים, אפילו יש לפעמים משתמשים גם בחוקרים, כדי להגיע לאותם אנשים, כדי לנסות להסביר להם על הזכויות שנשארו פה עבורם בעצם, בסדר?